טוב, הסיפור הבא מעסיק אותנו כאן בימים האחרונים, ויעסיק אותנו כאן גם הערב. אנחנו אומרים שלום וערב טוב לחבר הכנסת איתן ברושי, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב לך ולצופים. טוב, במרכז השיחה שלנו, הדיאלוג התקשורתי בינך לבין הדוקטור אני זובידה, ראש המחלקה לפוליטיקה במכללת עמק יזרעאל. שוחחנו איתך כאן בשבוע שעבר, ניסינו להבין בעצם מה הטענה שלך כלפי דוקטור אני זובידה. אין לי דיאלוג עם מרצה במכללה בעמק יזרעאל, משם אני בא. יש לי פנייה בכתב מאוד מסודרת ליושב ראש ולנשיא של המכללה, ויש הכפשות בלתי פוסקות, ולא רק בתקופה האחרונה, נגד אנשי ההתיישבות, בעיקר הקיבוצים. משום מה הוא מוציא את המושבים מכל הסיפור, אבל המושבים והקיבוצים הם תאומים גם בהסדרים, גם בבעיות וגם בזכויות. האם חבר הכנסת ברושי ביקשת לפטר את דוקטור אני זובידה ממכללת עמק יזרעאל? זה חלק... כפי שטוענים אנשי הסגל באותו מייל שהצגנו כאן אתמול, הנה הוא על המסך. הם כבר הוציאו הכחשה. כן. בכלל, הסגל במכללה וגם מקומות אחרים לא תמיד מדייק. לא כל דבר זה מדע מדויק. המכתב לפניך, אתה יכול לקרוא. אני נציג של חברי המושבים והקיבוצים בכנסת. אני לא יכול להכריש שמישהו תחת מסווה של אקדמיה עוסק בהכפשה ובשיסוי. חופש הביטוי, ואני כותב פה שאין פה התנגדות לחופש הביטוי, אין פה התערבות באקדמיה, אבל כשאני רואה תחת הכותרת עמק יזרעאל, הכפשה בלתי פוסקת, ולא רק בתקופה האחרונה, תפקידי לומר עד כאן. תפקידך כחבר כנסת לפנות למוסד אקדמי ולבקש להגביל או לסתום את הפה לאיש אקדמיה שמביע ביקורת בעניינים של חלוקת קרקעות או בעניינים של חלוקת העושר בישראל. אני מכיר לך. זו העמדה האקדמית של דוקטור אני זובידה, היא מאוד מאוד מנומקת, צריך לומר. התחום האקדמי שאין לו שום מומחיות, לא בקרקעות, לא בקיבוצים, יש לו סיני עיוורת. דוקטור זובידה הוא מומחה בענייני חברה, מה זאת אומרת? אבל תסלח לי, אני מכיר לך מה שהוא כתב, ועל זה הגבתי בחנוכה. אחרי שעשו להם תספורת של 22 מיליארד שקלים, כעת הם יקבלו עסקה מוצלחת לפסטיבלים של חנוכה. מעניין אם לאמהות חד-הוריות יש גם הנחות. ומה עם הפריפריה? אנחנו לא פריפריה? מנער ונחלו זה לא פריפריה. אבל זו דרכו הביקורתית, חבר הכנסת ברושי, אני מנסה להבין למה זה מחייב אותך כחבר כנסת לפנות למוסד האקדמי ולאיים על מקום העבודה של האיש הזה? אל תיגרר. אתם מבינים, אבל תן לי להמשיך את היצירה הספרותית הזאת. אתם מבינים שהם פשוט גונבים אתכם. כל מי שיקנה כרטיס במחיר מלא מסבסד את הכרטיסים הזולים של הקיבוצים. אני קורא להחרים את הפסטיגל. אם זה היה נאמר מול אוכלוסייה אחרת, ואני רוצה לפרט, זה היה נגמר... אז בוא נסכם שבפייסבוק ובטוויטר יש לדוקטור רני זובידה סגנון שהוא לא מקובל עליך, אוקיי? סגנון בוטה שהוא לא מקובל עליך. לא, השאלה היא לא עליי. אני אומר, אז יש כאן סגנון שהוא לא מקובל עליך. מכאן ועד לפנות למוסד האקדמי. רגע, למה מותר לא לכתוב ככה? אני אומר לך שילך להתנצל בבתי הקברות למי ששוכב שם ואומר שהם גנבים. מה זה רלוונטי בתי הקברות? זה רלוונטי כי אני אומר לך, של נעליך מעל רגליך. באיזה מובן? מה? במובן שהוא לא יכול להתבטא ככה לחברי... מה זה רלוונטי לבתי הקברות? אתה מסכים שיקראו לך גנב? לא, אני מנסה להבין מה זה רלוונטי לבתי הקברות. זה רלוונטי כי הוא לא יכול לומר למי שבנה את המדינה, והוא גם מתפרנס במכללה שנקראת עמק יזרעאל, שהוא בא למקום שאנחנו בנינו אותו. הרי אנחנו... מי זה אנחנו הזה? לא, אני מנסה להבין מי זה אנחנו הזה. אנחנו, אני אגיד לך. אנחנו זה תושבי עמק יזרעאל. אדם שלך סמוק יותר מאדם של אני זובידה? לא, אני מנסה להבין מי זה אנחנו הזה. אולי זאת הבעיה, חבר הכנסת ברושי, אולי אתה קצת גזען. לא, הוא הכי גזען. כן. אני גזען, מי שהיה בגולני ולחם בחרמון, הוא לא יכול להיות לא גזן ולא פחדן. לא, אבל אנחנו הזה, אנחנו בנינו, אנחנו אנשי העמק, אנחנו בנינו את המכללה. אני מנסה להבין את הסמנטיקה הזאת שלך. רגע, בלי שום קשר, גם מי שלא במכללה וגם מי שלא בעמק לא יכול להשלים עם הכפשה ושיסוי. חופש הביטוי הוא לא חופש השיסוי. כן. הוא עוסק בהכפשה. במקום לחבר ולאחד, הוא גם מתעלם מההתיישבות כולה, נוח לו לטפל לקיבוצים, הוא עושה את זה במשך שנים, הוא לא בנה ולא קידם שום רעיון ושום מערכת יחסים. ובגלל זה צריך לפטר אותו? מי ביקש לפטר? הרי אתה מחזיק את המכתב, אתה משתף איתו פעולה ולא בפעם הראשונה. לא, אני מנסה להבין למה חבר כנסת מתערב בדיאלוג שמנהל, גם אם הדיאלוג הזה מאוד מאוד בוטה, בדברים שאומר עם הציבור. הוא לא מנהל דיאלוג עם הציבור, הוא מנהל הכפשה ושיסוי. ואני במכתב שכתבתי, ואתה מחזיק אותו, ופעם שנייה אתה מקריא את מה שנוח לך. ואני מקריא ואני כותב. הזמן שלנו נגמר. הזמן לא נגמר.
הקושי. אבל שלא, אני חוזר ואומר, לא הייתה שום בקשה לפטר, אין שום התעלמות מחופש הביטוי ומחופש אקדמי, אבל הוא הפך את חופש הביטוי לשיסוי, והוא מסתתר תחת חופש אקדמי כדי להכפיש, ואני הנציג של ההתיישבות ושל החברים בקיבוצים, מושבים, ולא ניתן לו, ולא נוריד את הראש. תגיד שאנשי האקדמיה האחרים קוראים לחרם על ישראל, גם אותם ביקשת לקרוא לסדר? אני, קודם כל, אני נגד החרם. אוקיי. בית, אני חוזר ואומר, יש פה איזה גבול שהוא עבר אותו ולא בפעם הראשונה. מי שקורא להחרים פסטיבל בחנוכה, כהולכים אליו ילדים של קיבוצים, כאשר הם משתתפים במועדון של צרכניות, במקום אחר אומרים ביטוי הרבה יותר חריף ממני. אז מה שלנו נגמר, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. הבעיה לא נפתרה, ויחד עם זה... אז מה שלנו נגמר, חבר הכנסת ברושי, אני מוכרח להיפרד מהצופים. אנחנו שומרים על מכללת עמק יזרעאל. תודה רבה.